אנחנו נתחיל בדיוק 100 שנים אחורה, ואנחנו נגיע לנקודה שבה אנחנו נמצאים היום. אבל את המסע הזה אנחנו נעבור דרך העיניים של מי שראה את המציאות שלנו הכי מקרוב. מהעיניים של יצחק רבין. בואו איתי. בראשית היו שמיים, בראשית היה ים כחול, בראשית היו לי יום ולילה, לילה, שעות הרבה כחול. אנחנו מתחילים בתל אביב, כמעט לפני 100 שנה. הרבה לפני שהייתה פה מדינת ישראל, ולא הרבה אחרי שהסתיימה מלחמת העולם הראשונה. כאן גרים בכיף נחמיה רבין, מראשוני חברת החשמל, ורוזה כהן, אישה פורצת דרך מראשי ההגנה. גם נחמיה וגם רוזה מכהנים כחברי מועצת העיר תל אביב, ולהם יש 2 ילדים, יצחק ורחל. נתגשם חלום תל אביב שלום, בוא נבנה לנו כנהדר. תל אביב, כמו כל שטחי מדינת ישראל של ימינו ועוד הרבה מסביב, שייכים בתקופה ההיא למנדט הבריטי. שזה אומר שמי שמנהל את כל האזור זה נציגים של ממשלת בריטניה. בשנים ההן, ילדים מתל אביב לא ישבו בבית כמעט בכלל. אתם יודעים, הרבה לפני המחשב והטלוויזיה, אפילו מזגן לא היה. הילדים של אז היו ילדים של תנועות נוער ומשחקים בחוץ, והם גם היו ילדים חולמים. והחלום הכי גדול שלהם היה להקים מדינה. אז מה החלום שלך, או שלך? לא חלום אישי, אני בטוח שכאלה יש המון. מה החלום המשמעותי שלכם עבור איזה שינוי או יוזמה או אפילו איזה סטארט-אפ? מה הייתם רוצים להגשים? מחכים לתשובות שלכם. אוקיי, אני יודע מה עובר לכם בראש. במקום שיעור היסטוריה בזום, קיבלתם שיעור היסטוריה בטלוויזיה. מבטיח שלא. יצחק ורחל גדלו בתקופה שבה הרבה צעירים אמיצים וצעירות אמיצות העבירו את שעות הפנאי שלהם במחתרת. מילאתם אותי בגאווה, זו האמת. הראיתם אופי. מי זה? יצחק רבין, הוא אחד המפקדים הכי גדולים של הפלמ"ח, הוא ממש אגדה. יכולת אלתור תחת לחץ, דבקות במשימה ושמירת סוד הפלמ"ח הם הערכים שלנו. כל המחתרות עובדות עכשיו בתאום, זאת תקופה יוצאת דופן. סוף סוף הפוקדים מהלח"י והאצ"ל קיבלו קצת שכל והתחילו להקשיב על פלמ"ח. על הרגליים. רות, האצ"ל והלח"י הם האחים שלנו. גם אם אנחנו לא מסכימים, כולנו פועלים למען מטרה אחת משותפת, הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. זה את ואני, רות. את, אני וכל מי שנמצא איתנו פה בחדר הזה. אנחנו העתיד, ויש לנו אחריות עצומה. כולנו ביחד בזה טוב. אנחנו צריכים לזכור שבשנים ההן השתוללה מלחמת העולם השנייה. יש מצב שעוד רגע חיילים נאצים מגיעים לארץ ישראל, והשמועות על מה שקורה ליהודים באירופה ובצפון אפריקה ובעיראק מאוד מאוד מדאיגות ומדכאות. גם רבין מאמין שהדרך להקמת מדינה מתחילה במחתרת. הארגונים הלוחמים, ההגנה, האצ"ל, הלח"י וכמובן הפלמ"ח היו מעט התקווה למי שהאמין שעוד נצליח לעשות פה היסטוריה. רבותיי, ההיסטוריה חוזרת, שום דבר לא עבד, לא נשכח, עוד נזכור תחת גשם עופרת, איך בסוריה צעד הפלמ"ח. עוד נזכור תחת גשם עופרת, איך בסוריה צעד הפלמ"ח. רבין באמת צעד בסוריה. זה לא סתם שיר, זה שיעור היסטוריה. הפלמ"ח עשה מלא דברים נועזים ואמיצים, פיצץ קשרים ומסילות רכבת ותחנות רדאר, וניסה להפריע לבריטים שניסו למנוע מיהודים לעלות לארץ ישראל. אבל אחד מהסיפורים שאני הכי אוהב הוא על הפעולה בעתלית, שבה רבין היה מפקד לכוח הפורץ. הגיעה לכאן קבוצה של יהודים שהצליחו להימלט מאירופה בזמן המלחמה ולהסתנן דרך סוריה ולבנון. הבריטים מיד כלאו אותם במחנה מעצר בעתלית. רבין והחברים שלו פרצו למקום באמצע הלילה, שחררו את המעפילים והחביאו אותם באחד הקיבוצים באזור. כשהמשטרה הבריטית באה לשם כדי לעצור אותם מחדש, אלפים מכל היישובים באזור עלו לקיבוץ ופשוט מנעו מהשוטרים הבריטים להגיע אליהם. הפלמ"חניקים ניצלו את המהומה, הבריחו את המעפילים ופיזרו אותם בין יישובים שונים כדי שאי אפשר יהיה לאתר אותם. המשטרה הבריטית נכנעה. לא הייתה להם שום ברירה אחרת. אנו מכריזים בזאת שקט כולם, שקט. על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל.
היא מדינת ישראל. ב-1948 החלום מתגשם. קמה המדינה ויחד איתה קם גם צה"ל. רבין הוא אחד המצטרפים הראשונים לצה"ל כקצין ומפקד חטיבה בימים הכי קשים של מלחמת העצמאות. הוא פיקד על הקרבות בדרך לירושלים ועל הפריצה לעיר, השתתף בכיבוש אזור רמלה ולוד, כולל נמל התעופה בלוד, שהיום אתם מכירים אותו בתור נתב"ג. הוא גם תכנן את המבצע לכיבוש הנגב, באר שבע ואפילו אילת. בין לבין, בהפוגות של הקרבות, הוא גם מספיק להתחתן עם לאה, חברה שלו מהפלמ"ח. כשנגמרה מלחמת העצמאות, היה לנו סוף סוף זמן להתחיל ולבנות את המדינה. כבר בזמן שהתחוללו הקרבות הקשים של המלחמה, התחוללו במקביל הוויכוחים הראשונים. תחשבו על זה רגע. בשטח יחסית לא גדול, וישראל הייתה אז הרבה יותר קטנה ממה שהיא היום, מתקבצים מכל העולם אנשים מעדות שונות ומדינות שונות, דעות פוליטיות שונות, דתיים וחרדים וחילונים ואתאיסטים, יהודים וערבים, דרוזים ובדואים. כולם יחד צריכים להקים מדינה. וכבר אז, ב-1948, התחלנו ללמוד גם איך מתגברים על מחלוקות ומוצאים מחנה משותף. כי אחרת, איך נבנה עתיד משותף. אבל על דבר אחד כולם הסכים. המדינה החדשה הייתה מדינה ענייה. הממשלה הכריזה על משטר צנע. היום זה נשמע כמעט הזוי, אבל באותה תקופה אנשים אכלו רק לפי תלושים שהמדינה חילקה. לכל אחד היה מותר לאכול לחם אחיד, קצת תירס, קצת אורז, קצת מרגרינה, גבינה רזה, דג מלוח, בצל וביסקוויט. ביסקוויט אחד. רבין אכל באותה תקופה בעיקר אוכל צבאי. הוא נשאר בצבא, ובגיל 30 הוא היה אלוף. ובהמשך מפקד פיקוד צפון, ראש אגף המודיעין וסגן הרמטכ"ל. ב-1963 יצחק רבין מתמנה לתפקיד הרמטכ"ל השביעי של צה"ל, ובאותן השנים המצב הכלכלי בישראל כבר הולך ומשתפר, אבל המתח בינינו לבין מצרים, סוריה וירדן הלך וגבר. ב-1967 מתפתחת באזור אווירה של כמעט מלחמה. נשיא מצרים נאצר לא השתגע עלינו במיוחד. המצרים והסורים לא הפסיקו לבדוק גבולות. הסורים ניסו להטות את מקורות המים של הכינרת בתקופה שבה הגולן היה כולו בשטח סוריה, והמצרים חסמו את תעלת סואץ לכלי שיט ישראלי. הציבור חושש מאוד מפני מלחמה. אבל בכל תחנות הרדיו התנגן שוב ושוב ושוב על הלהיט הבא. נצר מחכה לרבין, איי איי איי, נצר מחכה לרבין, איי איי איי, שיחכה ולא יזוז, איי איי איי, כי נבוא 100%, איי איי איי. כבר סיכמנו ששירים הם גם שיעור היסטוריה, נכון? כי הרמטכ"ל רבין בא, איי איי איי, צה"ל בא בהפתעה, איי איי איי. בלילה אחד, כל המטוסים של חיל האוויר חיסלו את כל המטוסים של הצבא המצרי בזמן שהם חונים. איי, איי, איי. ולמרות שבמלחמה השתתפו לא רק מצרים, סוריה וירדן, אלא גם חיילים מלבנון, עיראק, ערב הסעודית, לוב, סודן, טוניס, אלג'יריה ואפילו מרוקו, הצבא של רבין היה מוכן והצליח בתוך 6 ימים לעשות להם איי, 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 איי. והשיא שבאמת ריגש מדינה שלמה עד דמעות, הר הבית בידינו. יהודים מתפללים בכותל המערבי. יצחק רבין הוא רמטכ"ל הניצחון. במלחמת 6 הימים עמדנו בהתמודדות צבאית בו זמנית כנגד צבאותיהן של 4 מדינות ערב העיקריות, מצרים, ירדן, עיראק וסוריה, והקינו אותם צבאית באופן מוחלט.
אני יודע שבשבילכם מלחמת ששת הימים זה היסטוריה עתיקה, אבל עכשיו אני רוצה לבקש שתעשו משהו קטן. קחו את הטלפון, תתקשרו לסבא, שלחו וואטסאפ לסבתא, מה שאתם רוצים, ונסו לשמוע מהם קצת מה הם זוכרים מהתקופה של מלחמת ששת הימים. גם הזדמנות טובה בשביל להקדיש קצת זמן איכות לסבא וסבתא, גם הזדמנות לשמוע סיפורים מעניינים על החיים בישראל של פעם. אתם יודעים מה? אם סיפרו לכם סיפור שווה ממש, תשתפו, ואולי אתם תהיו חלק מפרויקט מיוחד של מרכז יצחק רבין בקיץ הקרוב. שנות ה-60 וה-70, ילדי הפרחים, ביטלס, תנו לשמש יד ושירו שיר לשלום, ישראל שואפת להיות כמו אמריקה. רבין משתחרר מהצבא, ומה עושה חייל משוחרר? אז לחול. במקרה שלו, לא לטיול אחרי צבא, אלא לכהונת שגריר ישראל בארצות הברית. שם הוא רוקם ברית מדהימה בין שתי המדינות שנמשכת ממש עד היום. אבל בזמן שאנחנו שרים שירי שלום, יש מי שמתכנן נקמה על מלחמת ששת הימים. בוקר אחד, יום כיפור, 1973, נשמעת אזעקה. מלחמת יום הכיפורים הייתה טראומה לאומית וגבתה מחיר כבד. ככל שעברו הימים, התברר שמישהו ישן בעמידה. ישראל לא הייתה ערוכה למלחמה. הציבור כועס. ימין ושמאל, דתיים וחילוניים, פריפריה ומרכז. המונים יוצאים לכיכרות ודורשים מראש הממשלה גולדה מאיר ומשר הביטחון משה דיין להתפטר. הם רוצים מנהיגות אחרת. למחאה ציבורית יש תפקיד חשוב בדמוקרטיה. וכמו שקרה בהרבה מדינות בעולם, בלחץ הציבור ראש הממשלה גולדה מאיר, שזה עתה ניצחה בבחירות, הגישה את התפטרותה. ראש הממשלה החדש, הוא בן 52, הכי צעיר שהיה עד אז. הוא גם הראשון מבין ראשי הממשלה שנולד בארץ. כולם זוכרים לו את ימי הפלמ"ח ואת הניצחון המזהיר בששת הימים. ראש הממשלה הוא יצחק רבין. מדינה קטנה מתחמקת מצרה, את הכתובת לא תמצא, היא שמורה בתוך קופסה, בעולם כל כך קשה, להתפלט זה לא יפה, תתחבא כאן ולנצח לא נצא. ממשלת רבין הראשונה שיקמה את אמון הציבור אחרי מחדל יום הכיפורים, וגם חתמה על הסכמי הפסקת אש עם מצרים, שהפכו בתוך כמה שנים להסכם שלום של ממש, בהובלת מנחם בגין מהליכוד. אבל גם שבגבולות הקרובים היה יחסית יותר שקט, תמיד יש מישהו שמנסה לפגוע בנו. ב-1976 נחטף מטוס אייר פרנס שיצא מישראל ונחת באנטבה באוגנדה. החוטפים דרשו לשחרר עשרות מחבלים מכל העולם, אחרת יהרגו את כל הנוסעים היהודים שהיו על המטוס. פורמלית ממשלת רבין ניהלה משא ומתן עם החוטפים, אבל בשקט אישרה מבצע צבאי שלא היה כמותו בעולם. כוח גדול של צה"ל המריא לשדה התעופה באנטבה, ובמבצע עוצר נשימה הצליח להשתלט על המקום ולהציל כמעט את כל הנוסעים. העולם מסתכל על ישראל בהערצה. בחירות 1977 היו רגע היסטורי בתולדות מדינת ישראל. בפעם הראשונה מפלגת העבודה ששלטה מקום המדינה ועד אז הפסידה בבחירות לליכוד בראשות מנחם בגין. רבין העביר את השלטון לבגין ואמר שזו זכות גדולה במדינה דמוקרטית לבצע חילופי שלטון, וזה באמת נכון. בדמוקרטיה חשוב מאוד ששני הצדדים הצליחו לנצח מדי פעם. ממשלת בגין גם עשתה היסטוריה נוספת. חיכינו לרגע הזה הרבה זמן. אני נולדתי לשלום שרק יגיע, אני נולדתי לשלום שרק יבוא, אני נולדתי לשלום שרק יופיע, אני רוצה להיות כבר פה. השלום בין ישראל למצרים. רגע חשוב בהיסטוריה. גם הרגע הזה הוא עורר ויכוח ציבורי אז, כמו שקורה תמיד במדינה דמוקרטית. ממשלת בגין הסכימה להחזיר את כל שטחי חצי האי סיני ולפנות יישובים שהוקמו בהם. מתנגדי ההסכם יצאו להפגין, אבל בכנסת היה רוב גדול שכלל גם את סיעות האופוזיציה.
שמעון פרס, יצחק רבין וחבריהם הצביעו בכנסת בעד ההסכם. וההסכם הזה מחזיק מעמד עד היום, כבר יותר מ-40 שנה. הגענו לשנות ה-80, קריות בכתפיים, שיער מנופח, והאופנה הכי חזקה באותן שנים הייתה לבחור צד. נגיד במוזיקה, להקת בנזין או להקת טיסלאם, ירדנה ארזי או עפרה חזה, בפוליטיקה, מחנה שמיר או מחנה לוי, מחנה רבין או מחנה פרס. אלה שנים של הרבה ויכוחים בציבור, ויש על מה להתווכח. אתם זוכרים שכבר בקום המדינה היו פה מלא ויכוחים? אז בשנות ה-80 כל נושא היה נושא לוויכוח. נסיגה מסיני, מלחמת לבנון, פתרון למשבר הכלכלי והאינפלציה, בעד ונגד פרויקט הלוי, מטוס הקרב הישראלי, בעד ונגד פתיחת עסקים בשבת. מי הוא יהודי? להתווכח בדמוקרטיה זה חשוב, זה הכרחי. ויכוחים מאפשרים להשמיע דעות שונות וגם להגיע לפשרות משותפות. בישראל נוצר לראשונה תיקו פוליטי. אף אחד מהצדדים לא יכול להקים ממשלה, אז מקימים ממשלת אחדות. ממשלת רוטציה. מאיפה זה מוכר לי? איזו מדינה? לאורך 6 שנות כהונתה של ממשלת האחדות, יצחק רבין כיהן כשר הביטחון. הוא הפסיק את הלוחמה בלבנון והקים את רצועת הביטחון. אבל בינתיים בשטחים פרצה מחאה אלימה שנקראה אינתיפאדה. מאז 1948 ישראל התנהלה מול מצרים, סוריה וירדן, אבל לא דיברה עם הפלסטינים. יותר ויותר אנשים הבינו שעלינו להתמודד עם הסוגיה הזו, כי לא יהיה שקט אם לא תהיה הסכמה בינינו לבין השכנים הכי קרובים שלנו. זוכרים את... אז ב-1992 שערו, 15 שנה אחרי שהתפטר מראשות הממשלה, ישראל רצתה שוב את המנהיגות של רבין. בגיל 70 הוא נבחר בפעם השנייה לראשות הממשלה. זאת הייתה ממשלה שלא הפסיקה לעשות מהפכות. סדר העדיפויות הלאומי השתנה. תקציבי החינוך, הבריאות והרווחה הוכפלו, מהפכת תשתיות ובנייה בכל רחבי הארץ. ישראל נפתחה לעולם. הטלוויזיה הרב-ערוצית, האינטרנט, חברות ההייטק, הכל קרה בממשלת רבין. גם היריבים מהצד השני מסכימים שזו ממשלה שהטביעה חותם, אבל יש נושא אחד שמזוהה איתה יותר מכולם. הבטחתם יונה עלה של זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה. רבין הבטיח ורבין קיים. הוא חתם על הסכם אוסלו שהכיר לראשונה בעם הפלסטיני, והביא ליציאת צה"ל מהערים הפלסטיניות. הארגונים הפלסטינים הגדולים הכירו לראשונה במדינת ישראל והתחייבו להניח את נשקם ולהילחם נגד הטרור. רבין חתם על הסכם שלום היסטורי עם ירדן, ניהל משא ומתן עם סוריה, פתח את הדלתות לאמן, קטר ומדינות המפרץ בפעם הראשונה בהיסטוריה. כן, כבר לפני 25 שנה. החרם הערבי בפועל נשבר. ישראל רצתה שלום. רבין, ויחד איתו שר החוץ שמעון פרס וראש הרשות הפלסטינית יאסר ערפאת, זכו בפרס נובל לשלום. אבל לצד החלום על שלום מלא בין ישראל לפלסטינים ולשכנות שסביבנו, הלכו והתגברו מעשי הטרור ופיגועי התופת הקשים. התקווה הגדולה התנפצה מול שורה של פיגועים במרכזי הערים. מה שהחל כביקורת ציבורית לגיטימית וחשובה במדינה דמוקרטית על מדיניות הממשלה, הידרדר עד מהרה גם להפגנות אלימות ולהסתה פרועה נגד הממשלה ובעיקר נגד ראש הממשלה. בכרזות שהוצגו בהפגנות הופיעה דמותו של רבין בתוך כוונת של רובי צלפים או במדים של חייל נאצי. חלק מהמפגינים עשו שימוש במילים קשות ובוטות, בוגד, רוצח, מוסר ורודף. בכיכר ציון בירושלים צעקו בדם ואש את רבין נגרש. וברחובות הערים רוססה הכתובת צריך לרצוח את רבין.
ישראל נכשלה במבחן הדמוקרטיה. לא הצלחנו לנהל ויכוח פוליטי מבלי להגיע לאלימות. במוצאי שבת, 4 בנובמבר 1995, מילאו תומכי הממשלה את כיכר העירייה בתל אביב, בעצרת ענק תחת הכותרת, כן לשלום, לא לאלימות. אני מאמין שיש סיכוי לשלום. הם באו להביע תמיכה בתהליך השלום והסתייגות מהאווירה הקשה שליוותה את הוויכוח הציבורי. כשרבין ירד מהבמה, בדרך הביתה, שם חיכה לו הרוצח. ממשלת ישראל מודיעה בתדהמה, בצער רב וביגון עמוק, על מותו של ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין, אשר נרצח בידי מתנקש הערב בתל אביב. יהי זכרו ברוך. Let me just say, Shalom, Haver. Goodbye, friend. שלום רב לדליה רבין, ביתו של יצחק רבין וראש מרכז יצחק רבין. אני קצת מרגיש שהשיח הולך למקומות לא כל כך בריאים נקרא לזה. כל אחד תופס איזושהי עמדה מבלי באמת לשמוע ולהקשיב לצד השני. מה אנחנו צריכים לעשות, לדעתך גם, הפעם כדי לעצור את זה בזמן ולא להגיע למקומות שאף אחד מאיתנו לא מעוניין להגיע אליהם? בהינתן שאנחנו כאן, בחדר העצוב הזה, כן. שמסמל את מה שקרה כאן, שמישהו לקח את החוק בידיים, בניגוד לכללי הדמוקרטיה, ובחר באלימות, הכלל הבסיסי הראשון שאני חושבת שצריך להיות, זה לכבד ולהטמיע את הדמוקרטיה. וילדים, תרימו את העיניים מהמסכים, תסתכלו החוצה, תראו מה קורה, אל תפחדו, אבל לא מתוך שנאה, תצאו ותביעו עמדה. תבחרו עמדה ותביעו אותה, בלי פחד. אז אם אתם זוכרים את יצחק רבין ומי שהוא היה, תזכרו גם את הערכים שלו, ותזכרו שלפני הכל, כולנו אחים ואחיות. שבט אחים